טוב, צריך להתאים לגובה עיניים. אז קודם כל, צהריים טובים. האמת שאני מופתע לטובה מכמות המשתתפים אחרי צהריים. חשבתי שאני רק ארצה לאלה לפאנל שבא מאחורינו. אז אני רוצה להודות גם למארגנים שהצליחו להביא קהל כל כך משמעותי, וגם לאלה שנמצאים עכשיו בעולם, תודה רבה לכם שלא הלכתם. וגם לחברים שלי לפאנל. אני אנסה לא לשעמם אתכם ברבע שעה הקרובה, כי הנושא הוא די טריוויאלי, רשת החשמל. אני רואה פה הרבה קולגות, חברים שעוסקים ברשת החשמל, אז אני מצטער אם אני חוזר על הדברים טריוויאליים ידועים לכם. וחלק שלא מתחום החשמל, אז אני מקווה שאני אוכל משהו לחדש ולחדד. כשאנחנו מדברים על הביטחון של רשת החשמל ומענה הקיים, קודם כל אני רוצה להזכיר מה המאפיינים של הרשת שלנו, של חברת החשמל, ב3-4 בולטים העיקרים. אז קודם כל זה אי חשמלי, להבדיל מרוב העולם, אין יכולת לקבל עזרה ממדינות אחרות, וזה משמעותי בכל מה שקשור למענה ולתגובה לאירועים. מערכת ייצור שלנו היא מבוססת רק על שני דלקים, עם הדלק שלישי כגיבוי, אבל למעשה שני דלקים, פחם וגז. זה לא הרבה לעומת העולם הגדול, ששם יש אנרגיות מתחדשות בצורה משמעותית, לפעמים ב-100%, שווה ערך ל-100% של הביקוש. למשל בגרמניה יש אנרגיה מתחדשת, שרק היא לבד, תיאורטית, יכולה לספק את הביקוש. אין לנו מערכות היידרו, אין לנו ביומסה, אין לנו גרעין, אין לנו רוח למעשה, והשמש גם למעשה אין לנו, הכמות היא למעשה זניחה. אז מבחינת גמישות הדלקים וכל מה שקשור לאמינות הספקת הדלקים, אנחנו מוגבלים. בנוסף לאי החשמלי, בגז גם אין לנו מגוון, בטח דיברו שיש לנו רק מקור אחד עם צינור אחד, בפחם. אני בכובע השני הייתי יושב ראש חברת הפחם, אז למעשה אנחנו דואגים למגוון מקורות אספקה ממדינות שונות בפחם. הרשת שלנו היא רשת מזדקנת יחסית. יש אלפי קילומטרים בני 40 שנה ויותר, ויש גם אלפי קילומטרים בני 50 שנה, השנים ביותר, כשאורך החיים של הרשת הפורמל נחשב 30 שנה. אמנם יש גם 80 שנים ו-70 שנים, אבל זה לא נחשבת רשת תקינה. ולמעשה רזרבות החשמל, הם היו עד לאחרונה מאוד מאוד קטנות. הן מתחילות להיות יותר משמעותיות, אבל ברור אם יש לנו איזה אירוע משמעותי, גם רזרבות לאי חשמלי, שזה פחות מ-20%, גם בשנים הקרובות הן רזרבות לא מספיקות. למעשה אלה מאפיינים של הרשת שאפשר להגיד היא די, רשת די פגיעה. אם זה גם אי וגם מזדקנת וגם מבחינת דלקים יש לנו רק שני מקורות, אנחנו לעומת העולם הנורמלי, אנחנו במצב ההתחלתי במינוס מסוים. כשאנחנו מדברים על האיומים, אני רוצה כדי לדבר על מענה, בכל זאת אני רוצה לחזור על האיומים, אז יש איומים קונבנציונליים, שזה למעשה אסונות טבע, ומלחמה, תקיפות טילים, זה קונבנציונלי, הרבה שנים אנחנו מתמודדים עם זה. בזמנו היו לנו עלתות, בעיקר בגלל אסונות טבע, כל 5 שנים בערך, אם אני סופר משנות ה-80, כל 5 שנים הייתה לנו איזו עלתה, ועכשיו למעשה אנחנו מ-2006 תשובות בלי עלתה משמעותית, אמנם הייתה לנו סופה בירושלים בדצמבר, אבל יש לנו תרגול הרטוב, מה שנקרא, היה לנו כל 5 שנים. מבחינה חשמלית, היום המלחמה, למעשה, המלחמות שהיו, אנחנו התמודדנו את זה די טוב, לא היה לנו מצב קשה. ויש לנו 2 איומים חדשים יחסית, שזה תקיפות סייבר, נושא יחסית חדש, ופולס אלקטרומגנטי, שאני לא רוצה יותר מדי להיכנס לנושא הזה, אבל יש 2 נושאים יחסית חדשים. ולכל איום הזה יש צורך במספר תרחישי ייחוס. ברור כשאתה מדבר על המענה, אם אין לך תרחיש ייחוס, קשה להתייחס עד כמה להשקיע, וברור שמול כל תרחיש ייחוס אתה צריך לשים מה המענה ומה המשאבים ומה הכסף שאתה רוצה להכניס.
למענה. אני עובר לנושא של המענה. כשאנחנו מדברים על תהליך ייצור החשמל, תהליך תפעולי, שגרתי, אז אני תמיד חילקתי את זה בנושא של האנשים שאתה מכשיר אותם, תהליכים וביצועים. למעשה, אם אתה בודק את השלשלת הזאת של הכשרת אנשים, בדיקת תהליכים וביצועים בסופו של יום, אתה סיימת את התפקיד. עכשיו אני מאמין שאנחנו נכנסנו לפאזה נוספת, שזה למידה והפקת לקחים בצורה שוטפת, שבמילה אחת אפשר לקרוא את זה תרגול. תרגול שוטף. זאת אומרת, אם אתה עושה את הדברים בצורה יחסית טובה, ואתה לא מנתח כל הזמן מה אתה עושה ואיך אתה עושה, וזה נושא של תרבות ארגונית, ואני חושב שזה דבר עיקרי שאנחנו בחברת החשמל עשינו קפיצת מדרגה ועושים יותר ויותר, זה נושא של הכשרת משאבי אנוש. יש לנו בתי ספר פנימיים ברמה מאוד מאוד גבוהה, שאנחנו מחייבים כל הצוותים שלנו לעבור הכשרה ורענון בצורה גורפת, מה שנקרא by definition, רוצים או לא רוצים. ואני חושב שבתחום המשאבי אנוש ותרגול, אני חושב שהמענה הקיים הוא ברמה מאוד גבוהה. כל פעם נושא אחר תופס כותרת, עכשיו אנחנו משקיעים יותר בנושא של ההדרכה לסייבר והכנות לסייבר, אבל אחרי כל תקלה משמעותית בשלשלת החשמל, אנחנו מקימים, אני לא מדבר כבר על תאונות אנוש וטעויות אנוש, כל תקלה משמעותית, אנחנו מקימים צוות הפקת לקחים, אנחנו לומדים את האירוע, אנחנו משליחים את זה לרוחב, ואנחנו מנסים כל הזמן ללמוד מהמתרחש, ויש לנו, מאות הפרעות כל יום, אתם לא מרגישים את זה, בעיקר ברשת, עקב תנאים אקסוגנים, יש לנו הפרעות יותר משמעותיות, שזה תקלות, יש בכל תחנת כוח מאות אלפי פליטים אלקטרוניים, מכניים, שאנחנו למעשה כל פעם, כל יום יש מאות הפרעות שהציבור לא מרגיש, אנחנו מרגישים ואנחנו לומדים מהם. אז השלב הראשון, אנשים, הכשרת אנשים, אני חושב, השלב הקריטי. נושא שני זה תכנון מתאים של מערכות, מתקנים, הכנת מפרטים נכונים וציודים מתאימים. בגדול יש לנו שני אגפים שידע העיקרי מרוכז באגפים האלה, זה אגף תכנון הנדסי. ואגף תכנון פיתוח וטכנולוגיה, מה שאנחנו קוראים תפ"ט, והם אלה שאחראים על התכנון האסטרטגי וגם תכנון מפורט, והנושא של בחירת ציוד מתאים, שהוא עומד גם ברעידות האדמה, ובא עד רמה מסוימת ברוחות, ובאיתני הטבע, ברור לא בדברים הקיצוניים, כי אנחנו מחפשים אופטימום טכנו-כלכלי, זה שלב שני של של המענה. שלב שלישי, אחרי שאנחנו הכשרנו את האנשים ותכננו, בחרנו ציוד ברמה האופטימלית, זה נושא של התפעול. תפעול בשגרה ובחירום, ושוב, תרגול והפקת לקחים. זה נושא של התרבות הארגונית, ואנחנו גורסים שכל מה שנדרש בחירום, אנחנו חייבים לעשות גם בשגרה. אנחנו מאמינים שאם אנחנו לא מתרגלים את זה בשגרה, שיבוא חירום, לא יצא שום דבר. אנחנו לא נצליח לתפקד בחירום, אנחנו לא נמצא מענה, וכל פעם נצטרך להמציא את הדברים. לזה אנחנו גם מתרגלים, גם יחידות, וכל שנה, לפעמים יש לנו תרגיל אחד, לפני שני תרגילים, כלל חברה, שאנחנו גם כל הגורמים התשתיתיים מזמינים אלינו, ונושא של תרגול הוא מאוד חשוב. הוא תרגול בדרך כלל אינטגרטיבי, גם לאסונות טבע, גם לקור, גם לחום, גם למלחמה, ועכשיו אנחנו הוספנו גם סייבר. הנושא של המניעה, מניעת הפרעות, זה אחד מהנושאים גם חשובים במענה, כי כשאנחנו בוחרים משטר תפעולי, כמה גז להמיס בכל הנקודה ונקודה, כמה להמיס קווים, אנחנו תמיד מאוד מאוד קונסרבטיביים. אם היינו חברה עסקית, היינו אולי מוצאים יותר ויותר מיץ ממשטר התפעולי, לוקחים יותר סיכונים ומרוויחים יותר כסף. יש לנו איזו בעיה שאנחנו חברה לאומית, ואנחנו פועלים תמיד בהנחה שקודם כל שרידות המערכת, אם יקרה משהו שנוכל לשרוד, שהציוד
הוא בעל ערך עליון, מיליארדים של שקלים, ואנחנו חייבים קודם כל לשמור על הציוד, לשמור על שרידות המערכת, ואחר כך נושא הכלכלי, שלמעשה נושא כלכלי הוא חשוב מאוד, אבל במידה ולא תהיה לנו שרידות, בסופו של יום הנושא כלכלי הוא יהיה היום ונורא, נזק של מיליארדים, והיום למשל למצוא איזה גנרטור לתקן, זה יכול לקחת שנתיים שלוש. זה יהיה קצת פחות ופחות, מכיוון שהרזרבה גודלת, ואנחנו יכולים להיות בלי גנרטור פה ושם, אבל נזק כלכלי יהיה מאוד גדול, אם זה במיוחד בתחנה שהיא מבחינה טכנו-כלכלית היא הנצילה ביותר. עכשיו, אז זה דיברתי לגבי המניעה. כשאנחנו מדברים על הפעילות נוספת, זה פעילות בזמן האירוע. פעילות בזמן האירוע, למעשה, חוץ מתרגול, יש לנו אירועים, חוץ מעלתות. למעשה, בשנה האחרונה, היו לנו שני אירועים שאנחנו היינו צריכים להתמודד עם הסופה בדצמבר ועם צוק איתן. שזה היה תרגול הרטוב בשנה האחרונה, ואנחנו עשינו הפקת לקחים מאוד מאוד כבדה, גם מהסופה וגם מהמלחמה. אני אתן לכם דוגמה קטנה. למשל, בסופה אנחנו זיהינו שיש מוסדות, מה שנקרא אוכלוסייה חלשה. אוכלוסייה חלשה, אנחנו תמיד חשבנו שיש רווחה, יש מי שאחראי לזה, פתאום הבנו שזה עלינו. ואנחנו בנינו היום קשר ישיר עם כל בתי אבות, בכל מקום, שיש לנו איש אחראי, שהוא אחראי על כל מקום, שהוא צריך במקרה, ויש בעיה, להגיע לשם, כי הם לא מתקשרים, אוכלוסייה חלשה, וחוסים, ומפגרים, וחולים, ויש יש מאות מוסדות כאלה, שאנחנו למדנו מהסופה, שיש לנו נקודת תורפה. למדנו, השתפרנו בזה, והיום על כל קובייה כזאת, יש לנו איש אחראי. One moment, okay? ונושא של הדגשים. מה הדגשים שלנו לאחרונה? קודם כל, אנחנו השקענו המון בשנים, שלוש שנים האחרונות, במערכות ניטור, שליטה ובקרה בתחום הטיפול, ביטחון, לוגיסטיקה וסייבר. יש לנו היום מערכת פיקוח, ניטור של סייבר שאין באף מקום בעולם. אנחנו מנטרים הכל, מנתחים, עושים אנליזה. זה דגש ראשון. הדרכת צוותים במתקן סייבר ג'ים, יחידי בעולם, כל צוות שלנו היום עובר אימון סייבר ברטוב הכי קרוב לשטח, שזה אין באף מקום בעולם. הפרדת מערכות קריטיות משאר מערכות שאנחנו כל הזמן עושים. תרגול משולב של תקיפות סייבר, אסונות טבע ומלחמה כתגובה לתקלות אנחנו גם עושים. ואם אני רוצה לדבר במילה האחרונה, מה הבעיה העיקרית שלנו היום, זה מחסור במשאבים. אף גוף חוץ מחברת חשמל לא משקיע ברשת. חברת חשמל במצבה הפיננסי היום משקיעה פחות ופחות. הצרכים גדלים יותר ויותר, וזאת הבעיה הלאומית הייתי היום, כי היום אין תקציב, אף אחד לא משקיע, הכל על כתפיים של חברת חשמל. אז חברת החשמל גם זה סק חבטות לאומי, אמנם זה מחזק את החוסן של חברת החשמל, אבל זה לא מביא כסף. אז זאת הבעיה. והנושא של אינטגרציה, שכמו שעשינו בבאג 2000, כשחברת חשמל הובילה צוות, שבצוות הזה ישבו אנשי צבא, רשויות, משטרה, הנושא של אינטגרציה זה נושא של בעיה נוספת, שהכנס הזה נותן מענה חלקי לדעתי, והתחלה טובה לנושא של אינטגרציה. תודה רבה.